עמי גולדברג, פעמיים. עמי, יחסת פעמיים, תסגור אחד, עמי. אברהם אזולאי, אוללו. אבי מלניק. אברהם. אברהם. אבי אזולאי. אהלן, ערב טוב, מה נשמע ארי? איזה תספורת הרבצה. לא. יש לנו שערות, ספורות. אני מציע, תשמע, היום יהיה הרבה התקפות, הרבה שאלות, אז אני מציע שאלות גם... יש, שאלות יש, תשובות אין הרבה. דווקא אני רואה הרבה... כל מיני דברים שהוא עושה אותם בזה, אני לא יודע איך לעשות מה שהוא אומר, אני לא מבין באנגלית שלו. אבל הייתי מביא אנגלית, הוא נותן הרבה דברים יאנדרו, שונים. אנדרו. כן. הוא מראה איך בכלל אפשר לקחת כסף מהזה לארנק. הוא מחזיר כסף לארנק שלו. הוא מחליף את זה ל-SWT. מ-SWCT. אי אפשר להחליף מ-SWCT. לא, הוא החליף ל-SWCT, ראיתי. מה? הוא העביר כסף מה שיש לו למעלה. לארנק שלו חזרה. היום נו, ראיתי גם את זה. אני יכול לארנק, כל אחד יכול, מה אתה עושה עם זה שמה? אז לא יודע, אולי... זה אני אומר, מה הוא עושה שם, מה זה עושה שם? אין, אני מדבר איתו כל יום, אין מה לעשות שמה. צריך אולי להשקיע בפריים, וזה עוד מעט יפתחו, שבוע הבא יפתחו את אז הפריים, זהו, ואת הכל סגור, גם הפריים סגור וגם הזה סגור. כן, יפתחו, יפתחו. נראה, אולי אם אפשר להשיג SGCT, אז כבר יהיה אפשרי לעשות את המרה כזאת. אי אפשר אם אתה מעביר את זה לארנק לבקש מהם מ-S wallet שיקנו לך ביטקוין? לא, כאן אני עשיתי משהו אחר, אני ביקשתי מהם להמיר את הכסף שיש לי SWCT ל-SGCT. וזה מטבע שאתה יכול להעביר לארנק ולמשוך כסף. והם עשו את זה? עוד לא, עוד לא ענו לי. הסופורט מקבל בסביבות 700-800 פניות ביום, תאר לעצמי. והם קצת עמוסים. ודים אמר, סבלנות עם הסופורט, אפשר לענות לכולם במכה אחת. בסדר. אז זאת אומרת, אתה העברת כאילו ל-SWCT לארנק, ובארנק אתה מבקש מ-S-Wallet, תעביר לי ל-SWCT הזה. כן. אז תחכה בינתיים אין בסבלנות. תשובה. נראה. אין ברירה, מה נעשית. עושה מה מה? רפו אותה. תודה, תודה, תודה. טוב, טוב. אנחנו מתחילים בדיוק ב-9. ערב טוב לכולם, חברות וחברים, ברוכים הבאים. עוד דקה, עוד דקה, אני מקווה שכולם ניסו לקרוא את המסר מוודים, מסר ארוך, עם הרבה דברים, לא הכל מובן, אבל יש שם קמצות של מה קורה בעולם. אני מבין שלא הרבה אנשים מודאגים, אז לא נכנסים. כן, כנראה אנשים כבר הרימו ידיים. אהלן עמי גולדברג. אהלן לילי יצחק. אהלן. מה, נסעת על אופנוע, עמי? למה? מסערות ככה? לא רוצה, אתה פרוע כמו ננסי ברנדס. כן, אני אסתרק. אייל, מה שלומך, אייל?
אנחנו גם אייל פה. טוב חברות וחברים, השעה 9 ואנחנו נתחיל. זה מקליט, רגע בואו נראה אם זה מקליט. אה כן, זה מקליט. ריקורדינג, כן. אז כמה דברים, כמה סיכומים, אני מקווה שכולם קראו את ה... את המסר הארוך ששלח לנו, איך קוראים לו, ודים. בגדול אני אסכם את זה בכמה שורות. שתי מהלכים, אחד שהחליטו להחזיר את הארנק, אז על מנת לא לפגוע בכסף שהיה לארנק, שהיה לאנשים בארנק, הם העבירו את זה אוטומטית חזרה ל... לחשבון סנסיר שלנו, ושם זה יושב עם SWCT. במקביל הגיע הבעיה של הביקורת, כמו שיש פה ביקורת של מס הכנסה. מה? לא שומעים אותי? שומעים, שומעים, שומעים. אתה לא שומע, שמולי. אומרים ששומעים, והייתה מן, איך קוראים לזה, החליטו להתלבש עליהם, אולי מקנאה, אולי ממיליון סיבות, והעלילו עליהם שהם תומכים בטרור נגד רוסיה. ממשלת רוסיה החליטה לשלוח עליהם ביקורת. הדבר הראשון זה סגרו את הכסף. מה זאת אומרת סגרו את הכסף? אצלנו כל המסחר שאנחנו מושכים כסף מתבטא במטבע SWCT, אז כל ה-SWCT שנמצא אצל הברוקר הוקפא, זאת אומרת בגדול אנחנו לא יכולים למשוך כסף נכון לרגע זה מצנציר החוצה בגלל שזה SWCT, אוקיי? מתארגנים בעולם כל מיני קבוצות, כל מיני דרכים. אני חושב שאחד הדרכים שראיתי יכולה לעזור למספר אנשים, ואני אגיד אותה. אני אפתח קבוצת וואטסאפ שנקרא לה קנייה ומכירה בסנסיר, זאת אומרת בין חברים אפשר להעביר כסף בתוך המערכת, זאת אומרת להעביר SWCT מחבר לחבר, כן זה מוקלט, מחבר לחבר אפשר חופשי, אוקיי? עשינו את זה וזה עובד. עכשיו זה לא עוזר לנו בכלום, אבל אפשר להיעזר בזה. מי שמאוד מאוד מאוד לחוץ לכסף, יש לו כסף שמה, אנחנו נפתח, אני נפתח קבוצה של קנייה ומכירה סנסיר, שבה כל מי שירצה למכור SWCT בין חברים ויהיה חבר שירצה לרחוץ, אז יתחברו ביניהם בפרטי ואחד ירחוץ מהשני, או יעביר כסף, יעביר לו SWCT, והוא יעביר לו כסף בדרך שאתם תבחרו. יש פה קץ קטן, אוקיי, אם אנחנו למשל התארגנו ברוסיה ובקנדה, עכשיו מתארגנים, פתחו גם קבוצה, אנשים פשוט מאוד לחוצים לכסף, הם מציעים, היום ה-WCT, ושיפתח חזרה אחרי הביקורת, ה-WCT יהיה שווה $1, היום אנשים מציעים את ה-SWCT בפחות מחיר בשביל למכור ולקבל כסף, אז הקבוצה הזאת תיתן לכם את האפשרות להציע את ה-SWCT שלכם למי שרוצה, במחיר שאתם מבקשים, ירצו ייקחו, לא ירצו לא ייקחו. אני רוצה לציין שיש בקנדה יש איזה בחור שאפילו הציע אתמול למכור את ה-SWCT שלו בחצי דולר. הוא אמר אני חייב כסף עכשיו, יש לי 20,000 WCT, אני מוכן למכור בחצי דולר. עכשיו בוא נסתכל על זה בצורה יותר עמוקה. אני למשל קונה מהבחור הזה 20 WCT בחצי דולר, אני מחכה חודשיים, ה-20,000 דולר האלו סך הכל הופכים לי ל-40,000 דולר תוך דקה. זאת אומרת יש אפשרות למי שיש סבלנות ויכולת, ואין לנו הרבה ברירה, זה המצב, לחכות, הרי המערכת עובדת חופשי, יש לנו כל יום רווחים, הרווחים מתאספים לקרן שלנו,
ועולים למעלה למי שרוצה, אי אפשר להשקיע מחדש, אז זה חייב להיות סגור להשקעה אוטומטית מחדש. אז כל רווח, כל הרווחים עולים אוטומטית למעלה כל חודש. שאלות עוד מעט שאלות חברים, אוקיי? אז אני חושב שהקבוצה הזאת יכולה לעזור לאנשים משתי הצדדים. יש אנשים שחייבים כסף וירצו למכור את זה בפחות מדולר, אוקיי? אני רוצה להגיד לכם מה הלך הרוח ברוסיה ובקנדה, ה-SWCT נמכר בין 0.07 ל-0.8, ויש המון קונים ומוכרים, אוקיי? זה שיקול של כל אחד, אף אחד לא אומר לאף אחד כמה למכור ומה למכור, אתם מציעים, יש קונה, תסגרו, אין קונה, תחפשו עוד קונה, אוקיי? מצד שני צריכים להיות אנשים שמוכנים להשקיע כסף, ולדעת שההשקעה הזאת של הכסף, אם אני קונה SWCT ב-0.7 דולר, אני יודע שעוד חודשיים ה-SWCT יחזור לעצמו, הרווחתי 30% תוך חודשיים. אז הקבוצה הזאת תיפתח עבור כל העם, יש לכם את האפשרות, אתם תחליטו מה לעשות עם זה, שאני אסיים, יהיה זמן לשאלות, אתם תחליטו מה לעשות עם זה. בגדול, לא ניתן למשוך כסף היום, וחודשיים, בין חודשיים לשלושה, ודים אמר שהם עוקבים מקרוב אחרי הביקורת, הם מקווים שיגמר אפילו לפני חודשיים, אבל הוא לא רוצה להתחייב לתאריך, אז הוא אמר בין חודשיים לשלושה, זו ביקורת מאוד מעמיקה. אנחנו לא יעזור כלום, אני לא שומע ואני לא יענה. בבדים ברומן אמרו שהם מרגישים מאוד טוב עם ההתנהלות, הם מרגישים והם יודעים שהם נקיים וזה יעבור בשלום, אפשר להסתכל על זה בצורה החיובית. בכל מצב שלילי אפשר לבחון את הדרך החיובית. אנחנו עוד חודשיים, כשאנחנו נעבור את הביקורת, ובדים ורומן בטוחים שיעברו את הביקורת, ואני סומך עליהם, ואני מאמין להם, אנחנו נהיה חברה מאוד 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 חזקה, החברה היחידה בעולם שעוברת ביקורת כזאת מעמיקה, של חברה ממשלתית, ותמשיך לעבוד רגיל, אנחנו נצא מאוד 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 חזקים, לפי דעתי זה ירים אותנו 10 רמות למעלה, אוקיי? זה בגדול, עכשיו שאלות ולא להתפרץ, אוקיי? תשתדלו לכבד אחד את השני ולשאול שאלות כמה שרוצים. יוסף, כן יוסף צח. טוב, אני אתחיל, אפשר? שאלה, שתי שאלות קטנות. כן, אברהם. הכסף שאנחנו נקנה או נמכור, זה יצטרך מהארנק ל... צריך להעביר את זה לארנק, ומהארנק אנחנו נעשה איתם, או מהחשבון למעלה? לא, בתוך המערכת, כפה, כמו שהעברנו עד היום, אמרתי לך, יש לך 600 דולר, תעביר לי עדיך כסף, בתוך המערכת, בין חבר לחבר, אפשרי לחלוטין. יפה, זה אחד. שתיים, מי זה ודים? ודים זה הבעלים, ודים ורומן זה הבעלים. ומי חוקר אותם? הרוסיה? הרוסים חוקרים אותם? רוסיה, ממשלת רוסיה חסמה אותם, חסמה את ה-SWCT, לא חסמה אותם, כי המערכת עובדת, יש לנו רווחים כל יום, הם לא יכולים לעשות את המסחר אם אין להם עילה מאוד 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 חזקה, וכנראה שאין להם, אז הם לא עצרו, יש לנו רווחים כל יום. זהו, אבל הבנתי ממה שקראתי. סליחה שאני שואלת. רגע, למה להיכנס אחד בשני? כן. עוד שאלה, ותגנסי. הבנתי ממה שקראתי גם שהם פתחו גם, זאת אומרת יש להם, הם הולכים לשים כסף, הם פתחו איזה מטבע חדש, יש דבר כזה? המטבע לא חדש, זה STD, זה לא מטבע חדש, זה מטבע שיש לנו גם מערכת S-Thread, שהיא בשלבי הרצה, אוקיי? נוכל להשתמש גם S-Thread, S-Thread זאת מערכת חוץ, מחוץ לסנסיר, ששייכת לסנסיר, שאפשר לעשות שמה מסחר עצמאי, אוקיי? אבל זה לא נותן לנו פתרון עכשיו, אני חשבתי שאני אוכל להעביר מהארנק לאסטרד, ואכן העברתי כסף מהארנק לאסטרד, וגם באסטרד אני לא יכול להשתמש עם ה-SWCT. זה אומר שגיד. שיש ארנק? לא הבנתי.
לפי מה שאתם אומרים, אז יש ארנק? בטח שיש ארנק, ארנק קיים, ארנק עובד, אם יש לך, אין לך מה, אין לנו מה לעשות איתו, תכלס. כי הכסף שלנו נמשך בחשבון, ואפשר למשוך אותו לארנק, בארנק אי אפשר לעשות כלום, אוקיי? אין שם, שיש שם את ה, בתוך הארנק, את ה-exchange או את ההמרה. נכון. אנחנו לא רואים את ה-SWCT כרגע, עד שלא ישחררו, יגמרו את הביקורת. זה SWCT או USTD הזה, אני יודע? מה? זה SWCT או המטבע הקודם שהיה? SWCT כרגע. טוב. כן, לילי. אריק, למה לא רואים את הרווחים כל יום? רואים את הרווחים כל יום. רואים את הרווחים כל יום. רואים את הרווחים כל יום. אם תיכנסי למשרד האחורי שלך, תראי את הרווחים כל יום. היום היה 0.45, ה-S4X, ה-S4 היה 0.9. מתי נראה לי להתפתח אפשרות עוד פעם להשקיע במקום אחר? יש לי שאלה. להשקיע במקום, מתי נראה לך זמנים להשקיע ב-S-Prime או S-Optima? זה ייפתח בזמן הקרוב? שיפתח, צריך אבל שם SGCT, ואנחנו לא יודעים איך זה יתחלק, אז אנחנו לא יודעים כרגע. כן, יצחק, יוסף. מתי זה הולך להיפתח ה-SGCT? ה-SWCT, לפי ההודעה האחרונה של ודים ורומן, בין חודשיים לשלושה הם מקווים פחות. וה-SGCT, בפריים, מתי זה הולך להיפתח? מה? הפריים, מתי הולך להיפתח? הפריים יום שני אמרו. מה ההבדל בין פריים לאופטימל? האחוזים והסיכונים. ויש מינימום? תיכנסו למשרד האחורי, אתם יכולים לראות כל יום כמה הפריים עשה, כמה... אנשים מתפרצים במקום לחכות בתור לשאול, נו, אני לא מבינה. אוקיי. אני רוצה רגע לשאול שאלה. אפשר? בוודאי. טוב. אז קודם כל, תודה שאתה עושה את הזום הזה, זה ממש היה הכרחי. מה שבעצם אתה אומר, בגלל שאין את הארנק, את התחנה המרכזית לפעילויות, אנשים רוצים למכור ולקנות, הם מקימים את הקבוצת וואטסאפ לקנייה ומכירה. זה בעצם עוד משהו ש... מוריד לנו מהרווחים שלנו. אבל יש מה שאלה. מה זאת אומרת מהרווחים, אריאלה? שיש פעילות בקבוצה שלי, ושמישהו רוצה לקנות, ומישהו רוצה למכור, אז יש פעילות, ויש אחוזים, ויש עמלה, ופתאום לוקחים את הפוטנציאל של האנשים, ומוצאים אותו החוצה לאיזושהי תחנה מרכזית אחרת. קודם כל, זה לא תחנה מרכזית אחרת, זה בתוך הסיסטם שלנו, ואני ראיתי את זה בעולם שזה עושים את זה, אז אמרתי, צריך לתת אפשרות גם פה למי שרוצה, זה לא חובה, יהיה קבוצה שאנשים ירצו למכור ויהיו חייבים כסף, אז הם יהיו מוכנים להציע מחיר, יהיה לו קונה, הם ימכרו, לא יהיה קונה, לא ימכרו. אפשר לשאול שאלה, אריק? רגע, אני לא גמרתי, לא הבנתי. רגע, חכי, אריאל. אנחנו לא בשוק מחנה יהודה, רק שנייה. אנחנו מחכים, לא צריך להעליב. רגע, אני רוצה להבין, בעצם הפעילות של הוואטסאפ הזה, הרי הוא מחוץ ל-S Group והאתר האישי שלי. אנשים ילכו ויעשו סחר מחר במקום אחר. אני מבינה את זה. בואי אני אסביר לך עוד הפעם למה אמרתי את זה. ראיתי, התחילו להתארגן כבר לפני שבוע ביותר ברוסיה. הם עושים את זה בטלגרם, אני לא אוהב את הטלגרם, הם עושים את זה בטלגרם, קבוצה של קונים ומוכרים. מסתבר שהיו הרבה אנשים שהיו מוכנים לבדות את הכסף, העיקר ולהפסיד, אוקיי? אם אתה מוכר ב-07, 08, אתה מפסיד. אבל אתה יכול למשוך את הקצב כרגע, לעומת העובדה, אתה לא יכול למשוך. אז יש אנשים שמוכנים להפסיד, העיקר למשוך את הקצב, אוקיי? עשו את זה גם בקנדה, אנדרו התחיל את זה בקנדה, ואני אמרתי, מגיע גם לישראלים את האפשרות הזאת, תרצו... רעיון מצוין. אוקיי, כל אחד והדעה שלו. בסדר, אני מבינה,
אני רק רוצה להבין שזה זמני. ברור שזה זמני, עוד חודשיים, מקסימום שלושה, ודים אמר, אני מקווה לפחות, ה-SWCT יחזור בגדול, הכל יהיה פתוח כרגיל, ואנחנו נצא הרבה הרבה יותר גדולים ממה שהיינו עד היום. זה האמונה שלי, ואני מאמין בזה בכל ליבי. אריק, אפשר לשאול? כן, אפשר. הולך וקונה את $5,000, $5,000 SWCT ממישהו שמפרסם שהוא מוכר בקבוצה שמה, בוואטסאפ, אז הוא בעצם, אתה אומר, שבעוד חודשיים, שלושה, WCT יהיה גבוה יותר, הוא עשה רווח, אחר כך, איך הוא מעביר את זה לסגרופ בחזרה? לא, לא, לא. את אומרת דברים שלא אמרתי. אני אומר, ה-SWCT היום שווה דולר. עוד חודשיים שזה ייפתח, הוא יהיה עדיין שווה דולר. יש אנשים שדחוף להם למשוך כסף, ומוכנים להפסיד אחוזים. מציעים בעולם ובקנדה, אנשים הגיעו לרמה שהמציאו את ה-SWCT בחצי דולר. יש אנשים שאומרים, יש לי כסף פנוי, אני מוכן להשקיע אותו, אני מוכן להשקיע אותו לחודשיים, עוד חודשיים את ה-SWCT שקניתי בחצי דולר, יהיה שווה דולר כמו שהוא שווה היום. רק אנשים מוכנים למכור את זה בפחות מהערך שלו, בשביל לבדוק כסף. זה העניין, זה לא... אין פה ערך. ה-SWCT נשאר איך שהוא נמשך. אנשים רוצים למשוך כסף, מורידים את המחיר של ה-SWCT. את רוצה למכור דירה, כל השכונה שלך, מוכרת את הדירה ב1.5 מיליון, את חייבת למכור את הדירה, את תמכרי אותה ב1.2 מיליון, ויהיו קונים, אותו דבר. הבנתי עכשיו. מי מבטיח שזה יחזור לדולר? אני לא מבטיח, ודי מבטיח, ואני מאמין לו ב100%. וחוץ מזה, נגיד ולא יחזור, מה ההצעה שלך עם הקצב? אי אפשר למשוך קצב, אוקיי? אני בטוח בעצמי, יש לי שם רק $9,000 בינתיים, אני בטוח שהכסף הזה יחזור עוד חודשיים או שלושה, ואני רגוע, אני באמת רגוע. אני לא רגוע בגלל שאני לא יכול למשוך קצב, מה לעשות, התרגלתי. אריק, אפשר לשאול? בוודאי. אולי מה שחשבתי, האם תגביל את המינימום, שלא יעשו שחיטה, מה שנקרא. תראי, בקנדה הציעו את זה בחצי דולר, אז אם בן אדם רוצה להפסיד 50% מה-WCT שלו, אוקיי? אז זה בעיה שלו. אם מישהו מציע את ה-SWCT ב-70 סנט במקום בדולר, יהיה מי שיקפוץ על זה, או לא יהיה מי שיקפוץ על זה, אבל זה זכותו... מה זה ביקוש? היצע וביקוש, נו, מה העניין? זה קצב כלפי, היצע וביקוש. זה לא חובה, זה לא... אני לא הבנתי, אנחנו נהיים מחוברים לוואטסאפ של כל העולם, או לא הבנתי? לא, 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 לא של כל העולם, לא של כל העולם, למשל ברוסיה אתה חייב להיות מתוך רוסיה, ואתה חייב לדבר רוסית, קנדה עובדים רק עם פייפל, ונגיד ואתה מוכר את זה ב-0.8, ואתה רוצה שיעבירו אותך לפייפל, אתה תשלם שם עוד 4.5% לפייפל, אז... אנשים בקנדה הם עובדים עם פייפל. תמתינו בסבלנות חודשיים, שלושה, אין מה לעשות. לא, אני חושבת שאריק הציע מוצא טוב. אריק הציע מוצא נהדר. רגע, זה מה שאני אומר להציע. איך אנחנו מוכרים פה בארץ? איך עושים את זה? איך אנחנו מוכרים פה בארץ? איך מוכרים? כן, בארץ. איך שמכרנו עד היום. אני אפתח את הקבוצה היום אחרי הזום, אני אשלח קיצור לכולם. כל מי שירצה יצטרף לקבוצה, זה לא חובה. ירצה להציע או ירצה לקנות, יראה אם יש מוכרים או יש קונים, זה הכל. קבוצה פתוחה בשביל לעזור לאנשים שממש ממש לחוצים ומוכנים לקבל, כמו שאמרת, היצע וביקוש, אין מה לעשות. אי אפשר למשוך כסף כרגע, הכסף שלנו סגור בתוך סנסיר. רעיון מצוין, כל הכבוד, אבי. תודה. רעיון מצוין, איך מיישמים אותו. נראה לך אנשים... הנה, אמרת את מיישמים אותו בקלי קלי. אנשים ימכרו בחצי דולר או ב-80... ימכרו, אתה אמרת היצע או ביקוש, אז הנה. בסדר, הלוואי. מה, זה עובד בעולם, זה עובד בעולם. זה יעבוד גם פה. אם זה עובד בעולם,
זה יכול לעבוד גם פה, ויש אנשים, יש אנשים שחייבים כסף. אתה לא יכול להגיד לאנשים, אל תמכור בחצי דולר. אל תמכור בחצי דולר. איך אומרים אנשים? גם זה ככה מהרווחים, אז הווילוסיטי שאני מוכר עכשיו, זה מהרווחים שלי. אז אני אמכור בחצי דולר. אף אחד לא יכול להגיד לו שום דבר. בטח, כל אחד העניינים שלו. ואני, אני באופן אישי, אמרתי לאנדרו, אני מוכן לקחת הלוואה, תביא לי בחצי דולר. אוקיי? אבל זה אני, אני זה אני, אוקיי? כל אחד לפי ההרגשה שלו, אני אומר לכם, ההרגשה שלי היא 100%. אריק, אפשר לשאול שאלה? כן, בוודאי. האם ודים אמר משהו לגבי בעוד חודשיים, שלושה, כשזה יחזור, האם יהיה ניתן להמיר את ה-SWCT בחזרה ל-UST? בוודאי, בוודאי, זה מה שהוא אומר. איך שיגמר, הוא אמר חודשיים, שלושה מקסימום, אפשר פחות, אנחנו נעשה הכל שיהיה פחות, אבל העיקר זה שנוכל להעביר את זה לארנק ולהמיר את זה ל-SWCT, כן? או ל-USDT או לביטקוין או למה שנרצה, הכל יחזור לעצמו בחזרה כאילו כלום לא היה, ואנחנו נצא הרבה יותר חזקים. כי אני גם כמוך עברתי ל-S-Trade, חשבתי ששם כן יהיה אפשר להמיר, ומסתבר שגם לא. גם אני, גם אני ניסיתי עוד מאוד יותר. אם אתה נכנס, אם אתם נכנסים לפלאפון שלכם, לסמארטפון שלכם, סמארטפון, פותחים את ה... פותחים את הארנק שלכם, אתם רואים שבארנק כן אפשר, כן מופיע SWCT, אבל כשאתם מנסים לעשות המרה, לא עושה. הוא אומר לכם, תפנו ל... תפנו לזה. הוא מוציא למעלה אדום, שחרר לאור. נכון, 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 נכון. אז זה כנראה שאנחנו... אפשר שאלה? מכינים. כן, חברות וחברים. החברה, איפה היא נמצאת? באירופה או בקנדה? אנגליה, אנגליה, אנגליה. ואיך רוסיה נכנסת לדברים כאלה? כי החברה הוקמה ברוסיה, והבעלים הם רוסים, אוקראינים לא רוסים, אוקיי? וכנראה עיניים גדולות נפתחו עליהם עם המיליארד דולר שהגיעו בפול שלהם, וקנאות או מה, מה, מיליון סיבות, הצליחו להפיל עליהם את ממשלת רוסיה, עם כל העניין של המלחמה, אתה יודע, אוקראינים, רוסים. אז הם יכולים להחרים להם את הכסף? מה? הם יכולים להחרים להם את הכסף? להלאים אותו? זה מה שיפה. להלאים, לקחת, לחלק. לא, לא, ללא, איך אומרים בבית משפט, ללא עילת סבירה, לא ניתן לקבוע... אצל הרוסים יש עילה סבירה? איזה עילה סבירה של הרוסים? למה הם תחת איזשהו חוק בינלאומי? לא הבנתי עוד הפעם. איזו עילה סבירה? הם תחת איזשהו חוק בינלאומי? לא הבנתי. לא, כנראה, נגיד ובודקים אותם ומוצאים, כן? שבאמת הם תמכו בטרור, שכסף של סנציר העבירו חלק לתמיכה בטרור. הם יכולים להקפיא את החברה לגמרי. אוקיי. מה, למרות שהאנשים לא ידעו את זה? מה אכפת להם האנשים, מה אכפת להם החברה? איפה את יודעת אם הם תומכים אולי איזה תרומה, תרומה, למה בג'נין את יודעת מה קורה עם התרומות שם? לא יודעת, אני מקווה שאני, לא יודעת. נראה לי מוזר. מי מהאזרחים יודע תרומות? לא על הדעת, זה נראה לי מוזר כל המהלך הזה, אני לא הבנתי. אם הם יושבים באנגליה, איך יש להם גישה אליהם? לא, ככה, בואו נסביר לכם גם... רק להוסיף עוד ספח לשאלה הזאת שלכם, מה פתאום אתה אומר שהמרכז בדובאי, אם אמרת שחבר שלך ביקר במשרדים בלונדון, אז אני לא מבינה, כאילו... קודם כל עם מי אני מדבר, אני לא רואה. אריאלה. אריאלה, לא רואה אותך פתאום. טוב. מה הקשר לדובאי? דובאי, דובאי, הם משתמשים בדובאי בשביל להנפיק לנו כרטיס אשראי. כן. אני מאמין, אם לא הייתה המכה הזאת של הביקורת, אז היינו עם כרטיס אשראי עכשיו. הם רוסים, הם כפופים לחוק הרוסי. גם אוקראינים כפופים לחוק הרוסי. אבל לא הבנתי, דובאי או לונדון, איפה המרכז? מה הקשר לדובאי? מה הקשר לדובאי, אריאלה? כי אתה אמרת איזה שלטונות בעצם שמו את הסטופ הזה, רוסיה, את הפרזה. רוסיה, רוסיה, רוסיה. רוסיה?
כן, נו מה, רוסים, הם אמרו שהם תומכים בטרור באוקראינים, והם אוקראינים, וכופים לרוסים. אריק, מה לגבי הרישום? האם כל האנשים צריכים לעשות רישום מההתחלה? לא הבנתי עוד פעם. תגיד, לא שמעתי. מה לגבי, כשהיה איפוס של החשבונות, האם כל אחד צריך לעשות רישום מחודש? מה פתאום? אימות, אימות. לא, למה? היה צורך, היה צורך, היה צורך באימות מחודש, לא כולם, אני הייתי צריך לעשות שתי אימותים חדשים, אוקיי? אבל אני ראיתי הרבה חבר'ה שלא היו צריכים לעשות בכלל אימות. מחדש, אוקיי? אז איך, אלה שמתחתה, איך אני יודעת מי כן, מי לא? מספיק שרואים וריפיי? כן. רואים וריפיי בירוק או לא בירוק? אוקיי, עכשיו בנייד אין את זה, אז לא להתייחס בכלל? קודם כל, אני לא יודע אם אין בנייד, אני לא יודע. אני אומרת. אוקיי, אז אני לא ניסיתי אף פעם דרך הנייד, אבל וריפיי דרך המחשב, או שזה ירוק או שזה לא ירוק. עכשיו יש שם, שימו לב, יש שם שתי וריפיי. אתם מתייחסים רק לראשון העליון. הווריפייד השני זה מדרגה 14 ומעלה. אז אני מקווה שכולם יגיעו ויצטרכו את זה. אז רגע, אז עכשיו למשל בן אדם רוצה להשקיע בפרו, אז זה כן יעבוד? הפרו עדיין לא, אבל יפתח שבוע הבא. ומה שלשני, איך קוראים לו? יש אופטימה, יש S4X הרגיל, יש S4X פרו, יש S4X אופטימה, ויש S4X פריים, אוקיי? יש שמועה, אוקיי? שהאופטימה יחליף את ה-S4X הרגיל, אבל זה שמועה בינתיים, עדיין לא ברור, אבל בינתיים האופטימה נותן אחוזים יותר טובים מה-4X, והפרו נותן אחוזים מאוד טובים, היום היה 0.9%. והפריים? הפריים, גם 0.63, משהו כזה. הפריים הוא בין האופטימה לאספרו, או יותר מהאופטימה? משהו כזה, הוא אמור להיות בין האופטימה לאספרו, כן. מה הם עושים את כל זה, לא הבנתי. מה שמוע? קבוצות סיכון, השקעות לנתיבי סיכון. איך הם מתקשרים את זה לאנשים שרוצים להיכנס היום, מחר, עוד שבוע? לא הבנתי עוד הפעם. איך, מה אומרים למישהו שרוצה להיכנס היום, מחר, עוד שבוע? הנה שאלה טובה. אני היום פתה אליי מישהי שמחכה כבר מאז שהארנק נסגר, ואמרתי לה, כל עוד אין לי ארנק, אני לא יכול לצרף אותך. היא פנתה אליי היום, נו אריק, שמעתי ארנק חזר, אמרתי לה, ארנק חזר, אבל המערכת לא מושלמת, אני לא יכול לצרף אותך. זה מה שאני אומר. אם אתה מצרף בן אדם, ואתה לא יכול לתת לו תשובה על שאלה פשוטה, איך אני מושך כסף, אתה לא יכול לצרף בן אדם. זה אני אומר. א' ב'. אוקיי, תודה. למה זה לא בעיה להכניס, יש לי 9,000 דולר, אני אומר לו כמה אתה רוצה, 5,000 דולר, בוא, כנס, הנה, קח 5,000 דולר, תעשה לי עברה בנקאית, כבר הרווחתי כסף, אני לא יכול לעשות את זה, אני לא יכול לתת לו מערכת שלא עובדת ב-100%. אריק, רגע, בפריים אפשר למשור כסף בפריים. לבנתי עוד הפעם? בפריים אפשר למשור כסף, ה-SGDT. איך אתה מגיע ל-SGDT הזה? אני גם עוד לא יודע, אני עוד לא יודע, אני ראיתי שתי חבר'ה ישראלים דווקא שהביאו לי בונוס של SGCT, אמרתי מאיפה זה הגיע, אז הם לא פה היום, זה אחד זה זיזו ואחד השני, אני לא יודע, לא זוכר מי זה, אבל הם לא פה בשביל להסביר לנו. הם קיבלו בונוס של SGCT? אני קיבלתי בונוס של SGCT, מקנייה של אנשים בתוך הרשת שלי. איך הם עשו קנייה? זה אני לא יודע, ביקשתי מאנדרו שהכין לי סרטון היום. איך אני מגיע ל-SGCT? וביקשתי מהחברה, אם הם יכולים להמיר לי את ה-SWCT שיש לי בבלנס, ל-SGCT, עוד לא קיבלתי תשובה. יש לך בארנק, ואז אתה רוצה להמיר את זה ל-SGCT? לא בארנק, בבנק למעלה. למעלה. בימין למעלה, גם לי. בבלנס, נקרא לזה בלנס. אני עברתי משם על הארנק, אבל עכשיו זה בארנק. אריק, ברור שאתה מעדיף את הוואטסאפ על הטלגרם, אבל אם למשל מישהו רוצה להצטרף לוואטסאפ, הוא לא יראה את כל אלה שהציעו מחירות לפני. אני פותח וואטסאפ, אני לא בטלגרם, טלגרם זה של פונזי,
טלגרם זה כל מי שרוצה לעשות פונזי פותח בטלגרם, אין לך אנשים מאחורי הבן אדם, אין לך טלפון של הבן אדם, אתה צריך להיות האקר שלו, להוציא את ה-IP שלו, אני לא רוצה דברים כאלו, אני עובד עם המועצב. תגידי, אריק, אם הכסף נמצא בארנק, איך אני מחזיר אותו לחשבון למעלה? יש לנו סרטון כזה? אפשרי כרגע? ברור, ברור, אתה עושה בפייננס, אתה עושה ריפאונד, ואז זה הולך לארנק, מוציא את הכסף מארנק. אני מחר אצלך גם ככה, אנחנו נראה את זה ביחד. יאללה. הרבה תודות, אריק. תודה, תודה, ואם אפשר את ההקלטה. איך מעבירים להם חזרה למערכת? איך מה? איך מעבירים בחזרה למערכת? מהארנק. למה יש לך כסף בארנק? מהארנק, הדיגיטלי בחזרה למערכת של אסגרו. הולכים לפייננס ולוחצים על, יש סרטון הזה, לוחצים על ריפליי, רושמים את הסכום ומביאים את ה... ולוחצים, תוסיף עכשיו, וזה אוטומטית ניגש לאס וולט ומושך משם כמה שיש. פחות דולר. אפשר בסוף הזום של היום לקבל הקלטה? אין בעיה. זה לא... תגיד, זה לא מפיית פיתות. אחרי שנגמר את ההקלטה, צריך קונברט, המערכת עושה קונברט, לוקח לה איזה חצי שעה, אחרי הקונברט אני צריך להביא אותו למחשב, להעלות את זה ליוטיוב, למה זה גדול בשביל להעביר את זה, גדול מדי בשביל להעביר את זה בוואטסאפ, אוקיי? ורק אחרי שזה ביוטיוב יש קישור שאני יכול להפיץ. כל דבר בזמנו. כרגע עם שותפים אנחנו לא עושים, יכולים לעשות כלום. הבנתי. להכניס שותפים כרגע אי אפשר? קודם כל אין דבר כזה אי אפשר, זה לא נכון. אוקיי? למה? הוא אמר לך, אפשר להעביר. אפשר, אם יש לך כסף למעלה ואתה רוצה לצרף מישהו, ויש לך מצפון להגיד לו, כרגע אתה לא יכול למשוך כסף, אז למה הוא יצטרף? לא. אתה מכיר מישהו שיצטרף למערכת שהוא לא יודע, שהוא לא יודע איך מושכים כסף? לא, ודאי, ודאי שלא, אני לא מעוניין להכניס מישהו שלא יודע. רגע, אני הבנתי שבפריים יהיה אפשרות למשוך כסף. לא, לא, אפשר להכניס, אפשר להכניס, אם יש לך כסף למעלה, או שאתה מוכן, או שמישהו מוכן להביא לך את WCT ממנו אליך, אתה יכול, אבל עוד פעם אני אומר, זה לא נכון, זה לא פייר בשביל הבן אדם שנכנס. לא, אני הבנתי שאם אתה עושה, או נכנס לפריים, להשקעה החדשה הזאת של ה-G, עם ה-G הזה, קוראים לזה SGCT, ואז אתה מקבל את הכל ב-GCT, ב-SGCT, ב-SGCT, הוא כאן יכול, אפשר להמיר אותו ל-USDT. אפשר, אפשר, אבל אם אין תגיד לי איך משיגים SGCT, אני אשמח לדעת, יש לך יוסף. אני חושב בשבילך את תשובות. אין לי תשובה. אם היה לי תשובה, אז היה לי 9,000 דולר SGCT כבר בארנק. אני התרגלתי למשוך כל חודש, אני עכשיו חודשיים לא יכול למשוך. נסתדר עם זה, אני מאמין שזה יצא לטובה. ואני בעצמי, שוב פעם אומר, את מה שאני מרגיש שתרצה ליבי, אני בטוח ב-100% שאנחנו נצא הרבה יותר חזקים. וכמו שאנדרו אמר, כל אחד ואחד יכול לבחור באיזה צד להיות. אתם יכולים להיות בצד של הלבן או בצד של השחור. יש את היאנג צ'אנג הזה, אוקיי? העיגול הזה מי שמכיר, עם הלבן והשחור. אתה יכול להיות בלבן ולכבוד לטוב ולהאמין לחברה שאנחנו עובדים איתה כבר 3.5 שנים, או שאתה יכול להיות ממורמר בצד הרע, ולא יצא לך הרבה מזה. אוקיי, איך אומרים? לא, לא, אני לא, אתה לא הבנת אותי, לא הבנת אותי טוב. אני אומר, כמו שאנחנו, SWCT, אמרנו בתוך הארנק, עשינו צ'יינג', המרה בתוך הארנק, אולי עכשיו אפשר בתוך הארנק לעשות המרה מ-USDT ל-SGCT, ואז יהיה לנו SGCT, לא? אתה יכול, בתוך הארנק בטח שאתה יכול. אז הנה, אתה יכול לקבל SGCT. מה? אם אתה עובד כסף חוץ,
ממיר אותו ל-USDT, אחר כך אתה ממיר את זה ל-SGCT. אפשר? אתה יכול, אתה יכול להשקיע את זה בפריים, אוקיי? בפריים? 80, 20. אבל לא כל אחד יבוא אליך לפריים. רגע, אנחנו מדברים על הפריים. אתה יכול את זה, אבל אל תשכח, בפריים זה 80-20, אתה יכול 80% GCT, זה SGCT, ו-20% SWCT. אוקיי. אין בעיה. אז מה הבעיה לעשות את זה שם? תגיד, אתה לוקח מהכסף למעלה שלך את ה-SWCT, נגיד יש לך, נגיד, 20%, ועוד 80% אתה ממיר אותו מכסף חדש שאתה מכניס למערכת מ-USDT ל-SGCT, ואז אתה נכנס עם זה לפריים, עושה השקעה במסלול בפריים. והבנתי שזה שבועי, הריבית דריבית זה שבועי. אז מה הבעיה? נתחיל לסחור שם בינתיים, יעבוד שם בינתיים, משם אתה יכול לעבוד כמו שעבדנו פה, עד שזה יחזור לעצמו פה. אם אתה יכול לעשות את זה, תעשה את זה. אני לא יכניס בן אדם למערכת שהיא לא מושלמת. נקודה, זה אני. אתה תחליט בעצמך? לא, מה אתה אומר? נגיד והוא סוחר ב-SGCT, עוד חודשיים חוזר ה-SWCT, יסגרו את האתר לכמה ימים, ואת הארנק לכמה ימים, זה חוזר, אין יותר SGCT, מה אתה עושה? מה, אז פותחים את זה לחודשיים? לא יודעים עדיין, לא יודעים אם זה יהיה קבוע. לא יודעים אם זה יהיה קבוע, לא יודעים אם זה יישאר עוד הרבה זמן. כרגע, אם יש למישהו SGCT, הוא יכול להיכנס ולסחור בפריים, אוקיי? זה לא הבנתי, מה, הוא פותח לי עכשיו מסלול של הפריים לחודשיים, שלושה, זהו? נגמר? לא יודע. אחרי הביקורת, אני לא יכול להגיד לך, אני לא יודע. אבל אני יודע שאחרי הביקורת, היום רוסלן אמר לי, כל אחד ינהג איך שהוא רוצה, אני לא ממליץ על כלום. זה רוסלן, ורוסלן זה יד ימינו של בסים, אוקיי? אפילו, איך קוראים לו, אנדרו, שיש לו שם לא מעט כסף, אוקיי? לא משקיע בפריים, ולא משתמש ב-SGCT. מה זה הפריים? הפריים זה... המסלול החדש, הולך להיפתח שבוע הבא. הפריים זה... קודם, אני שלחתי מידע בקבוצה. תרגמתי את מה שבאתר. על הפריים והפרו. אוקיי, סיכן, תודה. כי מסלולים יותר גבוהים אנחנו עוד לא שמה, נקווה שנהיה שמה. אז שאלה פשוטה, כי אני לא מתיימרת להיות פרופסור בשוק ההון, לא יעזור, אני טובה בדברים שאתם לא טובים, ולהפך. אני שואלת, אדם שלא נכנס למסלול של השותפים, ושם כסף, כי הבטחנו לו שזה גדל פי שלוש, פי שניים בסוף שנה, אז מה זה, כאילו, המצב הזה של הפאוזה פגע בכמה ביחס, כאילו, בסוף שנה? לא, הרווחים עובדים, לא פגע. לא הבנתי כלום ממה שאמרת, אריאלה. לטווח ארוך זה לא פגע בכלום. אהה. לטווח ארוך זה לא פגע. מתי שתרצי למכור, מתי שתרצי למכור, זה יהיה לו, זה מה שיהיה השוק שלו, נראה מה יהיה. עוד חצי שנה בעזרת השם, זה יחזור לעצמו. בינתיים הכסף עובד, אריאלה. אוקיי. טוב, אז אפשר להמשיך לחלום. אסור להפסיק לחלום, לא שאפשר להמשיך לחלום. לא להמשיך לחלום ולא להסתכל כל יום, זה עדיף. הכסף שלנו עובד כל יום, כרגע הוא תקוע, המצב שלנו טוב לפי דעתי, אוקיי? אני מאמין לוודים ולרומן, מאמין לרוסלם, מאמין לאנדרו, הם משדרים רק חיוביות, ואני בוחר להיות בצד שלהם החיובי. אריק, ודים הוא אחד הבעלים, ורוסלם הוא אחד הבעלים. מי? יש הרי שלושה שותפים, וודים, רסים, רוסלם, אנדרו הוא אחד כמוך כמוני. נכון. אנדרו הוא הפליין שלי, הוא סך הכל בדרגה 15% עוד מעט, okay. הוא באותה דרגה כמו שלי כרגע, חסר לו עוד 50,000 דולר להגיע לדרגה 15%. יפה. הוא כמוני וכמוך, יש את ודים, יש את רומן, ויש את אשתו של ודים או של רומן, אחד מהם. זאת אומרת, רוסלן וודים, ויש שם איזו אישה, סמויה, מהעין.
אוקיי, אלה הבעלים. לא מעניין אותי, ממש לא. כן, אוקיי, בסדר. טוב, נתפלל, נאמין. נתפלל, נאמין, אני מאמין. ואני מתפלל בכל מקרה. תמיד. טוב, חדור, יש עוד שאלות, מישהו שלא הספיק, יש עוד מישהו שלא הספיק לשאול ורצה לשאול? כן, אני רוצה לשאול ולהודות לך על הזמן שהקדשת לנו. תודה, תודה, באהבה. באהבה, אני... כן, בהחלט תודה. אני צמוד, אני צמוד, אני נעשיתי מתורגמן רוסי. מה שאני לא מבין שם, אני הולך לצ'אט הרוסי ומתרגם את זה לרוסי, לעברית או לאנגלית. אין מה לעשות, חייבים לעקוב, חייבים לעקוב. אם יש משהו נראה... זה אומר לאנגלית. שהשלב הבא, אריק, אתה נוסע לרוסיה ולא לאירופה. מה, מה? זה אומר שהשלב הבא, הטיולים שלך יהיו ברוסיה ולא באירופה. נכון, בסדר. אולי הם יוציאו את כל מה שיש להם מרוסיה ויקבלו את האישור באנגליה. ואם הם יעברו את הבדיקורת הזאת, לפי דעתי לא תהיה שום בעיה לפתוח גם את ארצות הברית. מי זה אומר לי ללמוד רוסית? הלו, יש לי מספיק מה ללמוד גם רוסית? הוא יודע שני משפטים שגבר צריך לדעת וזהו. ויקטוריה, ויקטוריה, טוב, ויקטוריה, בוא נגיד לך משהו איתו, ככה לעיני כולם. ויקטוריה, אם לא היית תפוסה, אז הייתי הולך ללמוד רוסית בשביל להתחיל איתה. בסדר? זהו, זה הרוסית שהם מוכן ללמוד. אז אני מדבר עברית, אנגלית, צרפתית, כרגע מספיק לי. וזהו. היו לי שבועיים, בכיף, באהבה, בשמחה. תודה רבה רבה, לילה טוב. לילה טוב. ביי ביי. רק בשורות טובות. אמן. תודה, תודה, ביי. לילה טוב, אריקו. ביי. לילה טוב, ביי.